שדבר ראשון זה להיות ראיה ואימא וסבתא ויש עוד דברים חשובים. הכוונה זה מה שרציתי לומר. עשיתי לי יומן, אמרתי ככה, יש 11 ילדים, נכון? עכשיו באיזשהו מקום, לא תמיד. ממש לא. אף אחד לא. מבינים שהיהודים חנוקים, הם בתוך העיר העתיקה, אין מה לעשות. הם מצטופפים. לצאת מהחומות. ונבנו כמה שכונות ראשונות מתוך חוץ לעיר העתיקה, ואת שערי חסד בונים חבורה של יהודים שהם בגמר, מה ראשי תיבות? גמילות חסדים. משופטים, יוצרים, ולכן זה בנוי קצת כמו מבצר, שכל החלק החיצוני הוא בדלתו. בתוך השכונה הזו אני גדלתי. ואני אגיד לכם ככה, אני הייתי חלק, היה חבורות, כן? כשהייתם קטנים היה לכם חבורות? כן.